ثانية جاكي مأودو يبلت يلقى بحار على كوكي نتشلو שימו לב איזה נהג מצוין, ג'קי. ברקס, תחזיר את הקורקינט למקום. בבקשה, בחמאל. מקור השם הכתוב מגיע אלינו מהאיגוד באוסטרליה. בשפתם הכתוב זה החלק הצהוב על ראשו של ג'קי. הציצית, פשוט מאוד ציצית טעה. ואם ג'קי ירשה לי להראות את הציצית שלו, לא בעיה. רק צריך למצוא את הנוצה הנכונה. ושוב, תודה לג'קי.